אכפת לך נמיר קצת? קצת. פוצץ לי הראש. סבבה? פיקס. איזה פרק זה כבר? נראה לי זה משהו כמו 40 ומשהו יום בבית. בוא'נה, הייתי משתגע. אתה חי איתנו ומסתדר יופי, מה משתגע? מסתדר, אני יודע. תמיד אוספים שם חבורה כזאת של מטומטמים. זה מטורף לגור שם כל כך הרבה זמן. מה קרה לך? תקשיב, יש להם רייטינג מטורף. הם לא חבורה של מטומטמים, הם אנשים רגילים כמוני וכמוך. מאיפה ההתנסות הזאת? ממש כמוני. אנחנו מתים. אני מתה על המוזיקה של הארי! עוף איתך! הארי כזה הוא חוצפן, זה משהו. אתה חוצפן, מה אכפת לך? מה, אתה בן 40? יאללה, אמרתי לך, מתפוצץ לי הראש. טוב, עדיין רואים את החרא הזה? כן. זה מעניין אותך בכלל? כן, זה מעביר לי את הזמן בכיף. מה, לראות חבורה של מטומטמים שעוברים מחדר אחד לשני ומחכים שיתחילו לריב? כן, אותי זה מעניין. אלוהים, אתה מציק. סליחה שאני אומר את דעתי. נו. לא ידעתי שאסור לדבר בבית הזה. לא אמרתי שאסור לדבר בבית הזה. מותר לדבר, אבל אל תשפוט. מי שופט? ומה את מתגוננת בכלל? אני רק אומר שזה זבל, ואין בזה שום תוכן, ואפשר לעשות דברים יותר חשובים עם הזמן שלך. אתה מתנסה. אתה חושב שאתה יותר טוב מכולם. לא מתנסה, אבל זה דבילי. דווקא את חשבתי שאת יותר טובה מזה, ושאת לא תראית את החרא. לא, אתה רואה כדורגל וזה דבילי בעיניי, ואני לא באה לאכול לך את הראש בזמן דרבי, אז תן לראות את הפרק, חדינה. טוב, תירגע עכשיו, אל תפועל. טוב, די, תרגעו שניכם, כל הטלוויזיה. תאמיני לי, זאת היא משוגעת. מה העניינים איתה? עזוב אותה, תן לה לראות מה שהיא רוצה. זה לא העניין, זה זבל. ועוד אנשים חושבים שזאת המציאות. אני לפחות אמיתי ואומר מה שעל הלב שלי. טוב, תקשיב, הקומפלקס הזה אש, אני אומרת לך. שתראו כבר הפרינצ'סה הזאת, תראי, אני נמאס ממנה. די כבר. והניר הזה, מה הוא חושב לעצמו? פתאום הוא חוטף קריזה ואי אפשר לדבר איתו.